רבותיי, אני אמרתי לכם, בבני ברק, יש סמוך לבני ברק מקום שנקרא מרום נווה. זה אזור של פארק שם, שיש שם בתוך הפארק בניינים. וזה קרוב לבני ברק, אז הדתיים היו מגיעים לשם, אז הם שמו שלט בכניסה. אין כניסה לכלבים ודתיים. זה היה השלט. מזעזע, נכון? אני שואל אותך, מה יותר מזעזע מזה? תראה, אתה נכבה לבית של יהודי, אתה רואה שלט על הדלת, אין כניסה לקדוש ברוך הוא. אוי ואבוי, טיפש. איך אתה כותב דבר כזה? עבודיי, מי שמחזיק בבית שלו דברים תמאים, ידע לעצמו, יש לו שלט על הדלת, אין כניסה לקדוש ברוך הוא. אין כניסה לקדושה, קדושה החוצה. רבותיי, אם בבית יש מזוזה, והמזוזה זה המרכז של הבית היהודי, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך צריך להגות בתורה, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך שתדע, כל כניסה תזכור את מי שאמר והיה העולם. מזוזה לא ניתנה בשביל לשמורך על הבית. הרמב״ם כותב שמי ששם מזוזה לשמור לו על הבית, עובר על איסור. אתה לא קיימת מצווה. אתה לא צריך לשים מזוזה, מזוזה זה לא קמיה. אני שם מזוזה כי כך ציווה אותי הבורא. זה שיש לו סגולה של שמירה זה עוד דבר. אבל זו לא המטרה. המטרה היא לקיים את רצון השם. כמו שאחד עכשיו יניח תפילין בשביל שהוא יהיה בריא. מה, תפילין זה קמיה? תפילין זו מצווה מהתורה. כמו שלולב זו מצווה, כמו אכילת מצה זה מצווה, ובאכילת מצה כתוב שאכילת מצה היא מרפא, אז זוהר הקדוש קורא לה נעמה דאסבתה, לחם רפואה. אבל אני אוכל את זה בשביל רפואה? כי כך ציווה אני בורי. אני עושה כי השם ציווה אותי. לא בגלל רפואות ולא בגלל עניינים כאלה ולא בסגולה כזו או אחרת, כי כך ציווה אני בורי. זהו, נקודה. בזה התחיל, בזה זה נגמר.